ועדת טרכטנברג מוסיפה לתפוס היום כותרות, למרות התגובות הצוננות לפרסום מסקנותיה אמש. ביום שאחרי הן מעוררות ברחוב הישראלי בעיקר אכזבה. שירי מרקי שמע את הקולות באפולה. זוכרים מה היה פה רק לפני חודש? היום אפולה נראית כך, ונשאר רק שלט אחד שיזכיר מה היה פה. אתמול פורסם דוח טרכטנברג. אמנם הציפיות לא היו רבות, אבל בכל זאת, האכזבה הייתה גדולה. הדוח הזה מלכתחילה הוא מורפל, והוא מאוד סובב סביב דברים מאוד גדולים, ולא נותן פתרונות, מה שנקרא, בתכלס, או כמו שביבי אמר, דוגרי. לא נותן פתרונות דוגרי מיידיים. אנחנו לא מטומטמים. אנחנו לא מבקשים עכשיו לפרוץ תקציבים ולשנות את הסדרי עולם במדינה שלנו. אנחנו פשוט רוצים שהמיסוי העקיף ירד לנו, שנוכל לחיות פה, לקלקל את משפחתנו בכבוד, בצורה ראויה. התושבים באפולה מבולבלים. הם רוצים תוצאות ולא דיבורים. לא הבנתי שום דבר קונקרטי, דיברו באוויר. מה יעשו לאלה שהם נמצאים עוד באוהלים וצריכים להוציא אותם? לאן הם ילכו? בבקשה, תנו על זה תשובה מעשית ולא מילים גבוהות ומתוקות. אז הרווחנו משהו מכל הדוח הזה? כאן בפריפריה זקוקים לחיזוקים רבים שיתנו סיבה להישאר. הייתי אומרת שמקומות ללמוד, כל מה שקשור לתחומי האמנות מאוד מצומצם בצפון. בגלל זה כאילו עזבתי את הצפון לתקופת הלימודים, בסה. אנחנו בצפון סובלים בעיקר מניידות, מתחבורה ציבורית, מרכבים, ולא נתנו לנו כלום. מה נתנו לנו? להפחית 20 אגורות בבלו של הדלק, שיש שם 60%, אז הפחיתו איזה 2-3%? מה עשו בעצם? נתנו לנו הבטחה שעכשיו ישקיעו בתחבורה ציבורית שנוכל להגיע ממגדל העמק או מתל אביב או מאפולה או מכל יישוב בצפון או בדרום לכיוון המרכז? מה בעצם לנו הבטיחו? זה החיים ככה, אנחנו כבר משנת 50 אנחנו אותו דבר. אין לה הרבה כסף בשביל לתת לכולם. היא נותנת קצת זה, קצת זה, קצת זה. יש הרבה ביטחון, יש הרבה כספים, אין מה לעשות.